זרקות! בוא אתה, זרק על סימן, זרוק! זרק לו! פידרסקה, יסוקה. אל תעשות, תלך לשנייה. לא! בוא, אל תפחד, אתה מזיין אותו. מה? תראה, הוא מזיין אותך. הוא רק בן 3. בטח שבורחים, מה? עם אבא שלו בבורחים. דפוק, אני אתאבק באבא שלו, אני חושבת. איזה בן זונה אתה, דני? סתם. בוא תעמוד קצת יותר קרוב, דני, בוא. בוא, אני אביא. זה תביא את הפיסקה. יותר קרוב, דני. לילי את האיבלה, סוף. הנה הלכתן המעולל. הלכתן המעולל. תראה את ההומו הזה. סימן, קפוץ. ביקשו, קפוץ. ירדתי עליו. קפוץ, נו. ירדתי עליו, ראית? הוא שאני צודק. וואי, ביקשו. טוב, תעשה פרצוף מצחיק. נו, בבקשה. תעשה מצחיק. נו, אני אביא לך בזוקה. הפלאפון שלך, הפלאפון. אני אביא לך בזוקה. פרצוף מצחיק, פרצוף. אין לך. כשאני הולך לבית ספר במבה, אני מביא בזוקה. נו, באמא שלך, נו. בלה. נעשה פרצוף מצחיק. ביקשו. הנה רק תראה בלט. סימן. צלם אותי עושה סלטה. צלם. אתה מצלם? לא, זה כבר מצלם. אני לך תמצום. בבקשה, די. סלטה. תראו, כולם, די. בבקשה, די. שנייה. די, מתפחלץ. מה אתה עושה, מתפחלץ? לא. וואי. ג'ימי, הבן זונה. תראה. יאללה, דני. חכה. ראית? מה? פיקינס פצוע. לא ככה עושים את זה. תביא, נצלם את איליה. חמש פצוע. וואו. ענק פצוע. חמש פצוע. תעשה שוב, איליה. תעשה שוב. הרגלן הפצוע מגיע. סתם. כמעט תחליק. הנה השבן הפצוע. נחזור במספר דקות. שתקו שנייה, אני מעצבן ילדים. חכה, אני מעצבן את הילדים שבגן. זה ייקף אותי שמה? וואי, איליה מת? וואו, איליה! בוא נראה, מתפחלץ שם. טוב, אנחנו יוצאים לה, איך תיזה? אני עושה עכשיו, אנחנו בטבע. פה יש כל מיני פרחים. רגע. יש פה מדי פרחים. כאן אנחנו מבינים שזה פרח אלמוג. יש פה זבובים. שנייה! צילמתי את הטבע. את איליה? יאללה, איליה! חכה. Come on, bitch, סתם. בוא, זליק נחה. יואו, איליה עושה קפוארה. הנה הקרטישקה הגדולה שלה. זה ניסי סלטה שאני מצלם. מי שמפריע אמא שלו בת זונה. הוא יכול לרציני. לא, זה ניסי סלטה בזמן השידור חי! התאריך היום ה-17 לשלישי. איליה, זוז, איליה! איליה, ניסי סלטה ומצלם באותו זמן. טוב, על החיים ועל המוות. רגע. סלטה שלא ראיתם עוד יותר בחיים. אל תבעלו. איליה! אני אהיה בסדר, מבטיח! איליה! זוז קצת, זוז! טוב. זוז, אני צלם!
נו די! טוב, נחזור במספר שניות. אקשן. מטבח לשמו! וואו! הייתם בסוס שלי! סלטה בשידור חי. עוד פעם. הפעם באוויר. ראיתם? סלט משועמם. מה אתה עושה? מה אתה עושה? זה יום!